איזה תלמיד הייתי? שובב. אם במילה אחת, חרשנית. סיימתי 12 שנות לימוד די בקושי. חננת על. החלום שלי תמיד היה להיות מדענית. הייתי תלמיד די בינוני, עם ציונים טובים תמיד במתמטיקה. אני חושב שהייתי בסך הכל תלמיד טוב, אני חושב שהייתי תמיד קצת מעצבן מבחינת המורים. תמיד נמשכתי לצד הריאלי, מתמטי יותר. מצד שני גם עניין אותי כדורגל. בעיקר סקרנות ורצון לדעת איך דברים עובדים. אם אתה חובב, אתה מתנסה במלא דברים, יש לך סיכוי יותר טוב לדעת מה אתה באמת רוצה לעשות. מה שידעתי לפני 10 שנים לא עוזר לי בהרבה היום. הלימודים מלמדים אותך ללמוד, וזה מאוד חשוב. בבית ספר בעצם לומדים בפעם הראשונה את הדבר הזה שנקרא מלטי-דיסציפלינריות. אני היום כמנהלת מחזיקה המון כדורים באוויר. אין מקום שלמדתי את זה טוב יותר מאשר בבית ספר. חוויה אחת של כישלונות, וואו. נכשלתי בבחינה לפיזיקה. וידעתי את החומר כל כך טוב. וקיבלתי מספיק בקושי. אני חושב שהציון הראשון שקיבלתי זה היה משהו כמו 34. כישלון המעדד במבחן הראשון בתואר למשפטים. אני חושבת שקיבלתי 20. בפעם הראשונה שהתראיינתי למייקרוסופט לא התקבלתי. בצד אחד זה היה כישלון וזה באסה. בצד שני לימד אותי, לא מבטרים. אתה נכשל כל יום, אם לא כל שעה. כל פעם אתה מנסה עוד כיוון והוא לא עובד. המצליח זה שנכשל ורץ עוד פעם קדימה כדי להשיג את המטרה. אם יש דבר אחד שהייתי מציע לתלמידים לעשות, זה לפתח את היכולות שלהם ללמוד לבד. קצב השינוי הוא כזה היום שהמיומנות המשמעותית זה סקרנות. מי שאין לו סקרנות יודע רק את מה שהיה אתמול, לא את מה שקורה עכשיו. תשאירו את הדלתות פתוחות, ובבד בבד תעשו גם את הדברים שאתם אוהבים לעשות, ככה את זה לא שווה. לזכור שהלימודים זה לא הכל בחיים. תמיד צריך להסתכל על תמונה רחבה יותר. אם יש לך חזון של איך אתה חושב שאתה תשנה את העולם, רוץ אחריו, אבל תבין את הדברים לעומק. אל תחשוש מהדרך הקשה. בטוח, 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 יש במסגרת הכללית הזאת שנקראת בית ספר דברים שמדליקים אתכם ומעניינים אתכם. תבחרו את הדברים שהכי מעניינים אתכם ופשוט תעופו עליהם. קאט.